היום אנחנו מראים לכם סרטון את כל עשי סופר גול והפשוטים, פושטים, איך שאתם יודעים לומר את זה. לא כולם, אבל נראה לכם חלק טוב משלנו. את כל הפשוטים הקשים להשגה ואת כל האסים הקשים. טוב, בוא נתחיל. אווירי כאן, פשוט קשה. הנה אווירי כאן. ניר ביטון. אס PMI קשה. ברק משה. פשוט קשה רצח להשגה. גם נראה לכם גוגוסים. קאלה דרשלר הוא אס קשה. הוא אס אוסם קשה. עומר ורד אס מקדונלדס קשה. עומר בוקסנביום הוא אס. קל מסבן הוא אס אוסם. אלי רנטר הוא אס אוסם. עומר ורד אס מקדונלדס שיש לנו אותו פעמיים. יובל אבידור הוא אס קראנץ' קשה. יוסי בניון הוא סורק קשה להשגה, אחד הקשים. מהרן רדי פשוט קשה להשגה. מוחמד קליבת אס PMI אס קולבוקס. חיים אגרלשווילי אס ספרינגטי. בסם גנאים פשוט קשה. עדן מור פשוט קשה. בן צעירי הספרינג. דור דניאל הקלפים של גולדסטאר. טל בן חיים אס מקדונלד. תמיר כהן אס קראנץ'. אריאל ארוש פשוט קשה להשגה. עומר דמרי אס מקדונלדס. אלי רנטר אס אוסם. אדיר טובול אס טיבול. טל קחילה פשוט קשה. ערן לוי אס נסטלה. דור מיכה אס מקדונלדס. יוב זיו פשוט קשה. גוסטבו בוקולי אס. עדל אפולה אס נסטלה. רביד גזה לאס אוסם. עידן ורד אס. אייל גולסה אס נסטלה. גיא פטי אס קראנץ'. בן צעירי אס ספרינג. איניימה נסטלה. גיא צרפתי אס גומי פלצת. דלם פולסקי פשוט קשה. מושיקו לוגסי אס מקדונלדס. לא, הוא אס בזוקה. סליחה, טעינו. צחי אליחן פשוט. צ'וצ'וליש פשוט. הדין צ'וצ'וליץ' הוא פשוט קשה. אלי רנטר הוא אס אוסם. ניר דוידוביץ' הוא אס קראנץ'. סביטי ליפיניה הוא פשוט קשה. אייל גולסה אס נסטלה קשה. אלי עותמן אס קראנץ'. תומר חמד צורק. כאן מסבן אס קראנץ'. תומר חמד צורק. דור מיכס מקדונלדס. והנה כל התלת מימד. הנה רון שובל מגולדסטאר. פיקה, סילבה, צ'אבי, איניאסטה וטורס. עכשיו נעבור לשלב הגוגוסים. תזכרו, זה רק חלק ראשון, נראה לכם את כל הפשוטים, חלק שני. טוב, הנה מה שיצא לנו באוסם, סתם גוגוס, בשקדי מרק. איניימה,
פדרו. רודריגז. זה לא. זה פדרו. דוד ויה. ויה. מסי. סתם גוגוס שיצא לנו באוסם בשקדי מרק, ופברגס מברסה. טוב, ביי. ביי. פעם הבאה נראה לכם משחק קלפים וחלק שלישי אנחנו נראה לכם עוד יומיים. ביי. לא, עוד יום, סליחה, ביי. היום, ביי.